ברוכים הבאים, אני שרון קדם שני ואנחנו בהשראה לניהול, הפודקאסט על ניהול בעולם החדש. אנחנו מדברים כאן על כל מה שקשור לניהול בעולם העכשווי, עם כל האתגרים והמאפיינים של העולם הזה, קצב מהיר, שינויים מהירים, אי-ודאות, דור חדש, גלובליזציה, היברידיות וכו' וכו', כל מה שמשפיע באופן הדוק על הניהול היומיומי של כל מנהל ומנהלת. והיום אנחנו מדברים על נושא סופר חשוב וסופר מאתגר, שכולנו מכירים היטב, חווים וכנראה שגם מאותגרים ממנו. וזה ניהול קונפליקטים. קונפליקטים, בטח במציאות של היום, קיימים בכל אחד מתחומי החיים שלנו, בקריירה, בבית, עם חברים. אם מדברים על התחום הניהולי מקצועי, על אחת כמה וכמה, עם הארגונים המורכבים של היום והאתגרים הרבים שנוצרים, יש המון קונפליקטים שמנהלים צריכים להתמודד איתם. לפעמים זה הופך להיות חלק משמעותי מהיום שלנו. יש מנהלים שמספרים לי ש90% מהיום שלהם הוא בתוך הדבר הזה. אז האם באמת אפשר לנהל קונפליקטים? ואם כן, איך? אנחנו נדבר בדיוק על זה בפרק של היום, וגם על האתגרים ולמה זה מורכב, וכמובן על הדרכים לעשות את זה טוב יותר, להגיע לתוצאות טובות יותר, ובמרכאות לחזור הביתה בשלום. בשביל זה נמצא איתי היום אסף שני. היי אסף. שלום. אסף עוסק בגישור כבר למעלה מ-25 שנה, זה פשוט העבודה שלו, לנהל קונפליקטים ולגשר, הוא מתמחה בגישור עסקי פנים ארגוני, הובלת תהליכי בניית הסכמות, וכמובן גם הדרכה בנושא ניהול קונפליקטים ומשא ומתן. אסף בעל תואר ראשון בחשבונאות וכלכלה, תואר שני במשפטים, ותואר שני נוסף בפילוסופיה. הוא כתב 8 ספרים, אב לשניים, גר בהרצליה, ואני אוסיף, אסף, שבאמת היה לי חשוב, שכשאנחנו מדברים על ניהול קונפליקטים, אז יהיה אורח או אורחת שלא רק מרצים על זה, או רק עושים סדנאות על זה, אלא שממש חווים את זה, ולכן אני ממש שמחה שאתה כאן, כי זה פשוט העבודה שלך, זה מה שאתה עושה רוב היום שלך, אני מניחה. אז הזדמנות נהדרת ללמוד ממי שבאמת עוסק בזה. אני כבר אעשה ספוילר ואספר שחלק מהדברים שאנשים חושבים שנכון לגבי ניהול קונפליקטים, כשעושים את זה בשטח, זה לא תמיד עובד. תכף לדבר על ווין ווין ועוד כל מיני דברים כאלה ש... בדיוק מהזווית הזאת אנחנו נבוא. לגמרי. אז נתחיל בזה שננסה להגדיר רגע מה זה קונפליקטים, ואני אשתף את המאזינים שכשככה תכננו את הפרק, אז אני אמרתי לך, טוב, לא צריך בכלל להגדיר את זה, כולם יודעים מה זה, כולם חווים את זה כל הזמן, בוא נצלול ישר, ואתה אמרת, רגע, לא. צריך להגדיר. אז בוא תחדד לנו, כשאנחנו אומרים קונפליקטים, למה אנחנו בעצם מתכוונים? אוקיי, אז אולי לפני שאנחנו נכנסים להגדרה, בואו נרחיב את גבולות מגרש השיחה בינינו. לא מעט פעמים כשאני מדבר עם אנשים על קונפליקטים, אז ככה מסתכלים עליהם ומקפצים גבות, אומרים רגע שנייה, אבל אין לי קונפליקטים. והסיבה לכך היא שקונפליקט נתפס כאיזשהו אירוע שקורה אחת לכמה שנים, וכדי לחבר את המאזינים למה שאנחנו הולכים לדבר, אז אנחנו מדברים על כל אותם מקומות, שכל אחד מאיתנו מנסה להשיג דבר מה, ונתקל בסירוב. אפשר לקרוא לזה אפילו קונפליקטושים, כל אותם התנגשויות יומיומיות שיש לכולנו. באותה מידה אפשר גם לדבר על מצבים שלאו דווקא מקבלים באופן אינטואיטיבי את החיבור לקונפליקט, כמו אקט של מחירות, שיש פה קונפליקט ברמה כזאת או אחרת בין המוכר לבין הקונה, או שיחות קשות, או ממשקים, או כל דבר שהוא, ולכן אנחנו נשתמש במילה קונפליקטים, כשאנחנו מדברים על כל מצב שאנחנו עומדים מול מישהו ויש לנו איזושהי התנגשות בנקודות המבט. זה מהבחינה הזו. והזכרת את המילה גישור, אז בואו נגיד גם מילה על זו כדי לחבר שוב כמה שיותר אנשים למה שנדבר בו. וגישור נתפס כאותו הליך שנמצא לצד המערכת המשפטית, בו מגשר, ניטרלי, עומד מול שני צדדים ועושה משהו, אז נכון, זה באמת אחת ההגדרות של גישור, ומשהו שאנחנו, אני מקווה שאין לנו את הזמן להספיק ולגעת בו כאן, שגישור גם יכול להיות כלי, מתודולוגיה, ארגז כלים, כצד ישיר לקונפליקט.
זאת אומרת, גם כמשתתפת בקונפליקט, בדיוק. אם יש לי את הכלים האלה, אני יכולה להשתמש בהם. בדיוק, ואנחנו נדבר בהמשך על מונח שנקרא לו קיבוע, בכף, בלשון כובע, שבשנייה שאתה מבין קונפליקטים, אתה מבין איך, מה לעשות, ואולי גם לצד זה חשוב לדעת מה לא לעשות, אז אתה יכול כצד ישיר לסיטואציה, להפעיל תפיסה, מיומנויות וכלים גישוריים, כדי להתיר סיטואציות שאתה חלק מהם. אז עכשיו שככה יצרנו מגרש מאוד מאוד גדול, כן. אז בואו באמת נדבר על ההגדרה של קונפליקט, ולקונפליקט יש את המרכיב שכולנו מכירים, וזה ההתנגשות, זה אותם חילופי דברים בינינו לבין הצד השני, שזה מה שבדרך כלל רואים, זה מה ששומעים, זה מה שהוציא לקונפליקטים את השם הלא סימפטי שיש להם, ולצד זה יש עוד שני מרכיבים שחיוניים כדי שהתנגשות תהפוך להיות קונפליקט. והמרכיב הראשון הוא תלות בין המעורבים. זאת אומרת, אם אין יחסי תלות בין המעורבים, והדוגמה שאני לא אחת נותן, זה שאני נמצא במכונית שלי ויש פקק, ואני מנצל את הזמן שאני תקוע בפקק כדי להסתכל מסביב, ובנתיב המקביל יושב מישהו שאני לא אוהב, ואם הוא ואני פותחים את החלונות שלנו ומחליפים דברי ברכות כאלה ואחרות, אז כשהתנועה בצד שלי ובצד השני משתחררת, אולי היו פה חילופי האשמות, או מה שלא יהיה, אבל לא יהיה פה קונפליקט, כי אין יחסי תלות בינינו. אוקיי. זה רכיב שהוא סמוי מן העין, הוא הכרחי כדי שאותה התנגשות בין אנשים תסלים ותהפוך להיות קונפליקט, אנחנו דבוקים ברמה כזאת או אחרת לצד השני, ולא אחת בגלל שאנחנו מפספסים את המרכיב הזה, ותכף נגיע לזה, אנחנו פועלים בדרך שלא ממש מקדמת אותנו. אז מרכיב אחד, תנאי הכרחי כדי שהתנגשות זה התלות. זה התלות בין המעורבים. שזה מה שמחייב אותנו לרצות לפתור את הקונפליקט, כי אחרת אנחנו לא נראה יותר את הבן אדם ההוא בכביש, וזה שהיה פה איזה רגע לא סימפטי, אולי לא משפיע לנו על המשך הדרך. אז אמרת נכון, רק כשנוצר קונפליקט בינינו לבין מישהו, וכאמור, זה אותם אנשים שיש איתנו יחסי תלות, כי אם לא היו, אז מישהו מאיתנו היה יכול לנתק מגע, קצת נסגר לנו התריס. ואז היכולת שלנו להביא בחשבון את המרכיב הזה של התלות, היכולת הזו נעלמת. ומכאן ההתנהלות הלא ממש רציונלית מהצד שלנו, ותכף נגיע גם לזה. כן. אז המרכיב הראשון כאמור, שהופך התנגשויות לקונפליקטים, זה תלות, זה לא מספיק, אנחנו צריכים להוסיף עוד מימד אמוציונלי, אוקיי. שפה מיד כולם חושבים על הרגש, אז לא. כשאני אומר אמוציונלי, אני לא מתכוון למרכיב הרגשי, בסדר? רגש הוא סימפטום של קונפליקט, כמו שחום הוא סימפטום של מחלה, והמרכיב האמוציונלי כאן הוא המרכיב האישי. זאת אומרת, אם תריצי בראש את הקונפליקט האחרון שהיה לך עם מישהו, תזהי שמטאפורית האצבע שלך התרוממה, והצביעה על הצד השני כמקור הבעיה. נכון, חד משמעית, כן. אז זה בדיוק הדינמיקה שמאפיינת קונפליקטים, הצד השני הופך להיות הבעיה, אנחנו קוראים לזה שהבעיה נדבקת לאנשים, זה נהיה פרסונלי, מהצד שלך ומהצד השני, ואז יש את הפינג פונג המפורסם, שכל אחד מדבר על הצד השני, ותולה את האחריות לכך שנוצרה בעיה, בצד השני. ומה שמקשה בעצם על הפתרון אחר כך. מכיוון שהבעיה מוגדרת בצורה לא נכונה, כמעט ואני בקונפליקט, מבחינתי זה אז אתה חושב שאני הבעיה, ואז קשה לפתור את זה. בדיוק, כאילו אנחנו מגדירים את הבעיה באופן שגוי. אם את, מבחינתי, סתם דוגמה, כל הזמן מאחרת, אז עד שאת לא תגיעי בזמן, הבעיה לא תיפטר. ומהצד שלך זה מן הסתם הפוך. כי אתה קבעת לוח זמנים לא הגיוני. בבקשה. אז הנה יצרנו איזה קונפליקט ספונטני, והבעיה מוגדרת כאן בצורה לא נכונה, היא מוגדרת ברמה הפרסונלית. כן. עכשיו, אם תוסיף לזה את הרכיב של תלות, ככל שכל אחד מאיתנו דוחף מטאפורית את הצד השני, מכיוון שיש מרכיב של תלות, אנחנו רק מדביקים אחד לשני, אנחנו נדבקים חזק יותר אחד לשני. כן. ואז מגיע הרגש והתסכול והכעס. אז מה זה בעצם אומר לנהל קונפליקט? מה המטרה שלנו כשאנחנו מדברים על ניהול הקונפליקט? אז אם הרכיב הזה של ההתנגשות, אם אנחנו שנייה הולכים צעד אחורה וחוזרים להגדרה, אז הרכיב של ההתנגשות והרכיב של התלות, הם רכיבים דטרמיניסטיים, מהבחינה הזו שהם לא תלויים בנו בטווח הקצר. זה טבעי שאנחנו נראה דברים אחרת ביחס לאנשים שסובבים אותנו, ועם רוב האנשים שסובבים אותנו יש לנו מערכת יחסים של כזו או אחרת שיש בה גם מרכיב של תלות. אז שני מרכיבים האלה בטווח הבינוני, או הקצר והבינוני לא בשליטתנו. מה שכן נתון לשליטתנו, ופה נכנס המרכיב של ניהול הקונפליקט, זה יכולת לנהל את המרכיב האמוציונלי. זאת אומרת, לזהות
שהאוטומט שלנו זה להצביע לצד השני ולתלות בו את המקור לבעיה, ולנהל את עצמנו כדי להפריד, אנחנו קוראים לזה להפריד בין האנשים לבין הבעיה, לדבר לגופו של עניין, ולא לגופו של אדם. בדיוק. אוקיי. כי כל עוד זה כאמור נשאר ברמה הפרסונלית, זה פינג פונג שהוא חסר תוחלת. כן, כן. אפשר לסווג קונפליקטים לסוגים שונים, או שאת כולם אפשר לנהל כשאנחנו מדברים על ניהול קונפליקטים פחות או יותר באותה שיטה? זהו, אז כאן חשוב להוסיף הסתייגות, כי מי שעוסק בתחום של גישור, עלול ללקות במחלה שאני קורא לה גשרת, וגשרת זו מחלה שאחד הסימפטומים שלה זה להתאהב בגישור ולדבר על כמה שהוא כלי ותהליך מדהים, שזה נכון, הוא רק לא מתאים לכל סיטואציה. ולכן יהיה נערך האמירה של אברהם מאסלו, שכשהכלי היחידי שיש לך הוא פטיש, כל הבעיות שלך נראות כמו מסמרים, אז יש מצבים שבהם גישור מתאים, ויש מצבים שהוא לא מתאים. אני כן יכול לבוא ולומר שבמהות קונפליקטים, יש איזושהי תבנית על שמאפיינת קונפליקטים באשר הם, ומן הסתם הקונטקסט והמטרות של כל אחד מהצדדים עשויות מן הסתם להשפיע ולהצביע על דרכים שונות ליישוב הקונפליקט הספציפי הזה. אוקיי, אוקיי. אז מה בעצם המטרה שלי בלנהל קונפליקט? כאילו, אני רוצה בסוף להגיע לאיזו תוצאה מוצלחת. האם המטרה שלי היא להשיג את מלוא העמדות שלי, או מה שאנחנו יודעים שנקרא ווין-ווין, ואנחנו כולנו לומדים בקורסים לניהול משא ומתן וניהול קונפליקטים, שאנחנו צריכים להגיע לווין-ווין ולהגדיל את העוגה. מה אתה היית מגדיר כמטרה בניהול הקונפליקט? טוב, אז ככה, קודם כל, השתמשנו במילה עמדות, האם המטרה שלי היא להשיג את עמדותיי, אז אחד הכשלים שמאפיינים אנשים במצבי קונפליקטים, זה שאנחנו מגדירים את המטרות שלנו במושגי עמדות, ולא במושגי אינטרסים, מה שאני אקרא בהמשך אבנים קטנות, ועמדות תהיינה אמירות דקלרטיביות, מוכוונות פתרון, כמו עיין ערך הקונפליקט הספונטני שיצרנו מקודם, שרון, כל הזמן מאחרת, אם לא תגיעי בזמן, אז. הדרישה שלך, העמדה שלך זה שאני צריכה להגיע בזמן. בדיוק, מהצד שלך מדברים במונחי עמדות. בדיוק, ומהצד שלך זה יהיה דרישה אחרת אם אתה לא תגמיש את הזה. גמישות בלוחות הזמנים. בדיוק, כן. אז זה לא ילך. עכשיו, ולכן, כדי לפתוח פתח לניהול מדויק, נכון, של הקונפליקט, אז אנחנו צריכים לזהות שאנחנו מדברים במושגי עמדות, ולהעביר את עצמנו תהליך, באופן מטאפורי לפרק אבן גדולה, היא העמדה שלנו לאבנים קטנות, אותו מילה גורפת לתאר אינטרסים, שהם כל הדברים שאנחנו רוצים להשיג. מה behind this בעצם ב-level יותר עמוק אני רוצה להשיג. בדיוק, כשהספרות המקצועית מדברת באמת על אינטרסים, אני מעדיף את המושג אבנים קטנות, כי יש שם דברים נוספים פרט לאינטרסים, יש שם צרכים, יש שם רצונות, יש שם אילוצים. יכול להיות שיש אילוצים מסוימים שדורשים בכך שכן תעמדי בזמנים, יש אולי אילוצים מהצד שלך שמחייבים גמישות, אז כל עוד הדברים לא פורקו לרמה של אבנים קטנות, זה באמת יהיה התנצחות של אבנים, של קודקודים, של עמדות אנחנו קוראים לזה. כן. ולעניין הווין-ווין, אז בואו נדבר שנייה על הטעות בעיניי הנפוצה, שקשורה למשא ומתן ולגישור, והדרך הפשוטה ביותר, ככה לחבר אנשים, או לגרום להם להסתכל בלבן של המציאות, למה ווין-ווין הוא לא המודל הנכון, אז תחשבי שוב על הפעם האחרונה שהיה לך קונפליקט עם מישהו, וזה יכול להיות הקונפליקט עם אדם שקרוב וחשוב לך, ואת תראי שבשיאו של הקונפליקט, קצת נסגר לך התריס, ולא היית מסוגלת לחשוב במושגי ווין-ווין. נכון. כי כשאנחנו נמצאים בסיטואציות האלה, בואו נלך אל המובן מאליו, מערכת ההפעלה שלנו היא מערכת הלימבית, אנחנו שבועים באזור במוח של האמיגדלה והמנגנון של ה-fight or flight, והיכולת בשניות האלה, דקות האלה, לחשוב במושגים משתפים, יכולת הזאת מוגבלת עד כדי אפסית. כן. אז מצד אחד, כשאנחנו נעלים את הדיון הרגוע הזה, באולפן הנינוח הזה, אז ברור לכולנו נכון יהיה להגדיל את העוגה ולחפש פתרונות של שיתוף פעולה, ברגעי האמת. זה לא תמיד עובד. זה כמעט תמיד לא עובד, זה לא משהו שזמין לנו. ולכן צריך להבין ולהכיר דרכים אחרות. בדיוק, אז בוא ניקח את הווין-ווין והלוואי, והייתי יכול לומר לך אחרי 25 שנה, שווין-ווין זאת נקודת מוצא יציבה לניהול קונפליקטים, היא לא. כן. ובראש ובראשונה, מכיוון שהיא לא מכירה בכל אותם מאפיינים אנושיים, שנדלקים, ומתעצמים בסביבה של קונפליקטים.
כן. ועוד נגיע לכל מיני דברים כאלה שקורים לנו, שמונעים מאיתנו לחשוב במושגי ווין ווין, ושוב, כל אחד מהמאזינים שלנו יכול להיזכר בפעם האחרונה שהיה לו קונפליקטים, הילדים שלו לצורך העניין, לא בדיוק היה שם ווין ווין כנראה. כן. אז מה כן? I win, או בשמו הנוסף האגואיזם הרציונלי, ומה שאומר I win, ואגב, הוא דרך החשיבה של מגשר, אני מיד אסביר למה הכוונה, אבל כשאני נמצא בקונפליקט, ובא לי לענות לך, בסדר? או בא לי לשלוח את אותו מייל, או לעשות פעולה, שאלה הראשונה ש-I win מבקש ממני לשאול את עצמי, האם מה שאני עומד לעשות, ייקח אותי לאן שאני רוצה להגיע, אם זאת תהיה הדרך הטובה ביותר לענות על המטרות שלי. אז בוא רגע ניקח דוגמה גם פה. אוקיי? בוא ניצור לנו קונפליקט חדש, בוא נגיד שאנחנו כרגע בוויכוח על תקציב לפרויקט. אני נתתי לך X, ואתה מסתכל על ה-X ואומר, לא יקרה, לא יהיה, ורוצה לבקש תקציב אחר, אנחנו מתמקחים. אז במונחי I win, אתה צריך להסתכל על זה, לא שיש עוד 1000 דברים בפרויקט שצריך לתקצב וכו', אלא על זה שאתה רוצה להוציא את מה שאתה רוצה להוציא. בוא ניקח לסימולציה שלך ונעשה לה שני חלקים. החלק הראשון, זה החלק הרגיל. כן. שאני בא אלייך ואומר, שרון, אני חושב שלא הבנת את תחולת הפרויקט, התקציב שתקצבת הוא... כאילו זה במקרה הטוב, ביום שמש, יתאים אולי למחצית התחולה. אני מאוד מעריך אותך, בכנות, את לא מחוברת. אוקיי. תעני לי על זה. אבל זה מה שיש, זה מה שיש, וכולם, בעצם אנחנו חותכים לכולם בתקציב, ונצטרך למצוא דרכים יצירתיות לעמוד בזה, כי... בואי שרון, אנחנו מכירים לא מהיום, וכשאת אומרת דרכים יצירתיות, אני כבר יודע שהכוונה היא, לך תסתדר עם זה. ואני אומר לך שזה בלתי אפשרי, אני עוצר שנייה, זו הדינמיקה רגילה של קונפליקט. זה הפינג פונג המפורסם, והיכולת שלך או שלי, עכשיו לחשוב מושגים משתפים של ווין ווין, כאמור זה לא ממש קורה. בסדר? זה יהיה דיאלוג של קודקודים, של אבנים גדולות, של עמדות, מה שקראנו קודם. נכון. עכשיו, חשיבה היא ווינית כשאני עומד לענות לך את המשפט הראשון. זאת אומרת שאני עומד לדחוף אותך במרכאות. שאלה שאני צריך לשאול את עצמי, האם בזה שאני אומר את האמירה הזאת, אני אשיג את המטרה שלי. אפשר לנסות, על התשובה הראשונה שלך אני בתקווה רואה שלא, וכאן אני צריך לשאול את עצמי שנייה, מה אני רוצה להשיג? אז אני רוצה להשיג את התקציב הגדול ביותר שיאפשר לפרויקט שלי לעבוד, בוא נניח לשנייה, שאני גם רוצה לשמור איתך על מערכת יחסים ולו מקצועית תקינה, בסדר? אני רוצה להשקיע מינימום אנרגיה, ועוד כל מיני אבנים קטנות כאלה שאני רוצה להשיג, וזאת השאלת ה-I win הראשונה. מה אני רוצה להשיג? עכשיו, אחת הדרכים לחלץ מאותה מערכת לימבית, מאותה חשיבת fight or flight, זה לכפות במרכאות על עצמי חשיבה תכליתית. אוקיי. בסדר? מה אני רוצה להשיג? האגו שלנו נוכח מאוד במקום הזה, רק באופן טרגי, אני עסוק בה בחוץ. להדוף את הדחיפות שלך ולהדוף כמה מעצבנת אני, איך העזתי להציע כזה סכום. כן, כשאגב מהצד שלך זה יהיה בדיוק אותו דבר המעצבן הזה שאף פעם לא מספיק לו ותמיד רוצה עוד. תמיד אני צריכה להתחנן ולשכנע שזה התקציב שיש ואין ברירה. כאילו הוא חושב שהוא ילד יחיד או כל המשפטים הרגילים האלה, בסדר? ובאמצעות ה-I win אני שואל את עצמי מה המטרות שאני רוצה להשיג. בסדר? כשכאן אני מזמין את המאזינים שלנו לבדוק ולראות שב-99.8% מהמקרים, ואני עושה את זה 25 שנה, אז תיקפתי את הסטטיסטיקה הזאת, כשאדם שואל את עצמו, האם המהלך שאני עומד לעשות, האם בכך שאני אוכיח לשרון שהיא לא מבינה מה החיים שלה, וזה לא בסדר, ומה שעשיתי כנראה הרבה פעמים בעבר, האם המטרה הזאת תביא אותי להשיג את כל אותם דברים שאני רוצה להשיג, שזה היה כאמור התקציב המספיק לי או המקסימלי, ומערכת היחסים בינינו ומינימום אנרגיה ועוד כל מיני דברים כאלה, וכאמור ב-99.8% מהמקרים אדם עונה לעצמו, וואלה, לא. עכשיו שימי לב, לא בכדי אמרתי, אדם עונה לעצמו. וזה הרעיון של אגואיזם. אגואיזם נתפס באופן שגוי, הוא נתפס ביחס לאחר. ואנחנו רוצים להחזיר אנשים להגדרה מדויקת, אגואיסט, או מי שמשיג את מטרותיו, לא על חשבון הצד השני, או לא בהתעלם מהצד השני, כי בכך אנחנו בעצם נחטא לקיומה של התלות בין הצדדים. אם אני אנסה להתעלם ממך כשאנחנו תלויים, זה הרי יחזור אליי כבומרנג. אז אנחנו רוצים, וזה הרכיב הרציונלי, יש לך מטרות מסוימת שאתה רוצה להשיג, תפעל בדרך שתביא אותך להשגת המטרות שלך. עכשיו, כאן קורה איזשהו קסם. כי בשנייה שאני מתמקד במטרות שלי,
אז כל מיני שאלות שהן מאוד רלוונטיות עד אותו רגע, כמו למשל, מה עשית לי בעבר, או מה אני מרגיש כלפייך כרגע, השאלות האלה הופכות ללא רלוונטיות. כי מה שנכון עבורי זה לנהל את הדיאלוג בינינו בדרך מסוימת, אז מה זה משנה מה אני חושב עלייך? לגמרי. ומה זה משנה מה עשית לי בעבר? זה חשוב כי בקונפליקטים יש לנו נטייה מן הסתם להתעסק בעבר. כן. ואז אנחנו הולכים ומסתבכים, והיכולת שלנו להיחלץ מהדינמיקה הזו יורדת. כן. אז אם רוצים לעלות על דרך חדשה, זה מתחיל בזה שאני ממקד את עצמי במטרות שלי, ואם, וזו השאלה השנייה של ה-iWin, אם נכון לי להידבר איתך, אז זה מה שאני צריך לעשות לפי עקרונות מסוימים. אני אוסיף הסתייגות שיכול להיות, אם אני אומר לעצמי, טוב, מה שאני עומד לעשות לא ייקח אותי לאן שאני רוצה להגיע, והשאלה הבאה היא כאמור, אוקיי, אז איך כן? שאלה ראשונה זה מה, שאלה שנייה זה איך. כאן נפתחות לי הרבה מאוד אפשרויות. זאת אומרת, מטאפורית בלבד כמובן. כן. אם אני אגיע למסקנה שבזה שאני אשים לך נעצים בקפה, זאת תהיה דרך המטאפורית, מדגיש. זאת תהיה דרך הפעולה הנכונה להשגת המטרות שלי, אז בעצם iWin אומר, בבקשה. מכיוון שהתלות קיימת, גם אם אני לא מודע לה בעצם תהליך ה-iWinny, המסקנה האנוכית שלי תהיה ברוב רובם של המקרים, שנכון לי לנהל איתך שיח מסוים. בסדר? ועדיין, אם המסקנה האופרטיבית שלי תהיה לא ללכת בנתיב גישורי, אלא לתבוע אותך בבית משפט, כי זאת תהיה הדרך הטובה ביותר מבחינתי, להשיג את המטרות שלי, מצוין. כך ש-iWin לא מגביל אותנו ל-win-win, ברוב רובם של המקרים, בגלל שהאבנים הקטנות שלי, המטרות שלי תלויות בך, אז המסקנה האנוכית שלי תהיה שנכון היא לגשת לדיאלוג בינינו, ממקום של שיתוף פעולה. אז התחלנו ממקום אנוכי של אני ואני, כן. והגענו בחלק מהמקרים לווין-ווין, ובחלק אחר לא. ובחלק לא. למשל, עוד הסתייגות, ווין-ווין מניח מעצם קיומו איזשהו שוויון בפער בין יחסי הכוחות בין הצדדים. כן, כן. זה לא תמיד נכון. כן. ווין-ווין מניח ששני הצדדים תמי לב, זה גם לא תמיד נכון. או ששני הצדדים מסוגלים. אני יכולה לספר על קורס ניהול משא ומתן שהייתי לפני די הרבה שנים, והיינו קבוצה של מנהלים, ועשינו את הקורס ולמדנו ווין ווין, ותרגל, מה זה? ווין ווין ממש, למדנו את כל התורה, וממש ככה הרביצו בנו תורה בעניין. ועל התרגיל הראשון, שעמד מולי בחור אחד מקסים, שהיום דרך אגב מנהל בכיר במייקרוסופט, התחלנו לדון על התרגיל, והוא רצה הכל ועכשיו, ולא היה מוכן לשמוע שום דבר. ואני מנסה לשלוף ככה את כל מה שלמדתי, רגע, אבל ווין ווין, אבל הוא לא מוכן לשמוע, לא, הוא רוצה 90% מהזה וזהו. וכבר שם נתקלתי בזה שלא תמיד אפשר ליישם את מה שלמדנו. זאת נקודה מצוינת, כי למשל מול צדדים כוחניים, כל צעד של הזמנה לשיתוף פעולה עלול להתאפס כחולשה. ולכן אפרופו מה שאמרנו קודם עם מסלו, הרעיון להיות גמיש. זאת אומרת, כן לפתוח פתח לשיתוף פעולה, כי ברוב מקרים זאת תהיה הדרך האנוכית עבורי להשיג את מטרותיי, ועדיין, אם יש מולי צד כוחני, אני צריך לדבר בשפתו, להגיע לאיזשהו מאזן כוחות כזה או אחר, ומשם אם יש מולי צד כוחני, אני מניחה שגם אני צריכה להיות כוחנית. אם הוא רוצה 90% מהתקציב, סתם לדוגמה, עוד פעם אני חוזרת לעניין תקציב, אז גם אני רוצה 90% מהתקציב, אני מניחה. זהו, אז צריך להיזהר מהבחינה הזאת. יש מושג במשא ומתן שנקרא דילמת הנושא והנותן, שמצד אחד אני רוצה לשמור כמה שיותר קלפים קרובים לחזה שלי, באמת להגיד, אני רוצה 90%, ומכאן, אתה יודעת, לנהל מסחר סוסים שישאיר בידי כמה שיותר. מצד שני, אם כל אחד מאיתנו יחזיק את הקלפים קרוב מדי לחזה שלו, אז לא נוכל לנהל משא ומתן. או משא ומתן מתבסס על העובדה שיש איזשהו מרחב כזה ששנינו מכירים ויכולים להתנהל בו. כן. אז תמיד השאלה היא כמה לגלות, וזה מחבר אותי לאיזושהי אמירה שנפתח בהמשך, שהמניפולציה הכי מלוכלכת במרכאות, שאתה יכול לעשות כשאתה מנהל קונפליקט או משא ומתן, או אפילו אקט של מחירות, אמרנו שאנחנו מדברים על כל מצב שיש בו התנגשות, כן. זה להקשיב לצד השני. ואני לא מדבר רק על ההקשבה שאת עושה כרגע של הנהון בראש, אלא להפעיל כלים של הקשבה אקטיבית, שמחוללים טרנספורמציה באופן שהצד השני תופס את הבעיה. אמרנו מקודם, להעביר אותו ממצב של עמדה,
אבן גדולה למצב של אינטרס אבן קטנה. אז באמצעות כלים מסוימים, וזה מה שמגשרים במהות עושים, אנחנו מחוללים איזושהי, סליחה על המושג המפוצץ, טרנספורמציה לינגוויסטית. מה זה אומר? זה אומר שאנשים נכנסים, כמו מקודם, נגיד, אם הקונפליקט שלנו היה מגיע לשולחנו של מגשר, או שאת היית מחליטה לגשר את הסיטואציות בינינו, אז מהפינג פונג של תקציב מספיק, זה מה שיש, את כל הזמן עושה את זה, אתה עושה את זה כל הזמן, להפוך את השיח המקודקד הזה, של הפינג פונג הזה, של האבנים הגדולות, כן. לשיח של אבנים קטנות. זאת הטרנספורמציה שמגשרים עושים, כדי לעשות אותה, אגב. זאת אומרת מה, לחלק את הבעיה לנושאים? מה זה אומר בפועל? זה אומר בפועל לקחת את האמירה שלך. כן. בסדר, בואי תביא איזו אמירה שלך של עמדתית כזו. נגיד שאת יושבת עכשיו מול מגשר, ואת אומרת מדברת על הסף, אז תני איזושהי אמירה. אני לא מוכנה להעביר שום תפקיד מהתפקידים שלי לאסף. אוקיי, אז זאת אומרת זה היה החוזה בינינו כשותפים. רגע, שנייה, את קלה מדי. תישארי במשפט המחודד הזה שלך, המקודקד הזה שלך, אני לא רוצה להעביר שום תפקיד לאסף. כן. סבבה. עכשיו נניח שאני מגשר את הסיטואציה בינינו, בואו נסביר מהי אותה טרנספורמציה לינגוויסטית, אותה טרנספורמציה לשונית. את אומרת שאת לא רוצה להעביר שום תפקיד לאסף. נכון. למה? כי חתמנו על הסכם, כל אחד מאיתנו מה עושה, וההסכם צריך לכבד אותו. אוקיי, אז את מדברת בהקשר המסוים הזה על משקלה של המילה. כן. שחשוב לך שמה שסוכם גם יכובד. א' זה, וב' אני נכנסתי להסכם הזה מתוך ההבנה הזאת. אוקיי, ואיך ההבנה הזו חשובה היום? מכיוון שאני רציתי לדעת בדיוק מה התפקידים שאצלי, וזה התפקידים שאני רוצה לעשות, ואני לא מוכנה לעשות פחות. אוקיי, זאת אומרת בעצם, אם אני מבין נכון, שהדבר שאני שומע שחשוב לך, זה לשמור על מאפייני התפקיד שלך, על גבולות התפקיד שלך, על אותם דברים שמעניינים אותך. נכון. מצוין, בנוסף לזה, מה עוד חשוב לך בה? שימי לב שנייה, אם הייתה מצלמה מולך, בסדר? אז רואים שהעיניים שלך עלו למעלה, נכון, וזזו. נכון. עכשיו, מה שעשיתי, לקחתי אותך מהמקום של אני לא מוכנה משהו מהסמכויות שלי יעבור לאסף, למקום שבו חשוב לי לשמור על מאפייני התפקיד שלי, על הסמכויות שלי, על הדברים שלהם. מה כן חשוב לי. בדיוק. זאת אותה טרנספורמציה. אמרת נכון, לעבור משלילה למשל לחיוב, זה חלק מהמאפיינים. כן. ואחרי שנתנו מקום לאותה אבן קטנה, חשוב לך לשמור על אותו משהו מסוים. שאלתי אותך, בנוסף לזה, מה עוד? העיניים שלך זזו, סימן שאלה התחילה לגדול לך מעל הראש. מה בעצם אני רוצה? בדיוק. עכשיו, שמתי אותך על נתיב ה-I-Win שלך. משהו מאוד חשוב בהקשר המסוים הזה, כדי לגרום לאותו תהליך לקרות, לאותה טרנספורמציה לינגוויסטית, לאותו מעבר של אבנים גדולות לאבנים קטנות, קראנו לזה מקודם פרסונליזציה, אז בעצם דה-פרסונליזציה של הדברים. כן. אסור להיות מעורב בתוכן. מה זה אומר? זה אומר, דמייני שמגשר, הוא סוג של לוויין, שחג מסביב לצד, וברגע שהוא יחווה את דעתו, הוא כאילו דחף את אותו צד, והצד הזה ידחוף אותו בחזרה. אז הלוויינות הזו, בסדר, מייצגת את העובדה שאני שומר על מרווח ביני לבינך, אין מעורבות תכנית, לא לשנייה ידעת מה אני חושב על עמדתך. כן. בסדר? כי היכולת לגרום למישהו לעבור מעמדה לאינטרס, אבן גדולה לאבן קטנה, מחייבת את האי-מעורבות התכנית הזו. ואם יש לנו מאזינים שעברו הליך גישור ואמרו, רגע, אבל אצלי המגשר חיווה את דעתו, אז הם כנראה היו בהליך של פישור, לא בהליך של גישור, זה שני הליכים שונים לחלוטין. מצד שני זה גם מסביר לי בעצם למה זה נורא קשה לפעמים לצאת מהדינמיקה הזאת בקונפליקט בלי מגשר. כי כדי לעשות את מה שאתה עשית עכשיו מולי, הצד השני צריך רגע ממש לצאת מהאזור האמוציונלי שהסברת קודם, שהוא רואה אותי כרגע הבעיה, וצריך להתחיל לנסות לברר מה בעצם אני רוצה, מה הצרכים שלי ולמה אני מציגה את העמדות שאני מציגה בעצם, האבנים הקטנות כמו שקראת עליהם, ומאוד קשה לעשות את זה כשאתה כולך שבוי בתפיסה שכרגע אני הבעיה. נכון. זה מאוד מאוד קשה, יש פה אלפי שנות אבולוציה, והצורך האנושי שכולנו מכירים על להיות צודק, ואפשר לדבר על הקלישאה של תהיה צודק, תהיה חכם, אז ברגעי האמת זה מאוד מאוד מאתגר, ואני שוב חוזר לחשיבת ה-I-Win, והאוטומט זה כמה שיותר מהר לשאול את עצמי מה שאני עומד לעשות, ייקח אותי או לא לאן שאני רוצה להגיע, בזה שאני אסביר לך
למה את טועה ואני צודק, מה שכולנו חווים בקונפליקטים, האם זה ייקח אותי לאן שאני רוצה, וברוב רובם של המקרים, אנשים יענו לעצמם שלא, מי שלא יוכל לרסן את עצמו, וייכנס לאותה דינמיקה של קונפליקט, אחרי שהדברים שהאבק שוכח והעשן מתפזר, שיחפש את המראה הקרובה ויאשים את הדמות שמשתקפת שם, כי זה לא הצד השני. כן. בשנייה שאני לא ניהלתי את אותו מרכיב אמוציונלי, אותו מרכיב שגרם לי להצביע עלייך כעל מקור הבעיה, והעניינים הסתבכו, אז שם הייתה לי איזושהי דלת יציאה לניהול הקונפליקט, לא לקחתי אותה. כן. וזאת עסקת חבילה, אם הדברים התבחבשו, ובהקשר הזוגי אני שוב ישן על הספה, או בהקשר המקצועי, הפרויקט, עניין התקציב, לא בדיוק נמצא על הנתיב שלו, או עובד עזב, או איבדתי הזדמנות עסקית. וזה הרבה בא מאגו, אני חושבת, לא? דיברת קצת, כשדיברנו בשיחה המקדימה על האגו כדבר שאנחנו הרבה פעמים חושבים שהוא הורס לנו, אבל אם היינו משתמשים בו, נכון היה יכול לעזור. זהו, אז אחד האתגרים בפתרון בעיות, או אחד העקרונות הבסיסיים בפתרון בעיות, אומר מה שיצר את הבעיה, הוא גם מה שיפתור אותה. ולא אחת כשאני אומר לאנשים, גישור זו בעצם חשיבה I win it, לחשוב איך נכון לך להתנהל, וכאן לפתוח לעצמך הרבה מאוד אפשרויות, שברוב המקרים כאמור ההתנהלות הנכונה תהיה לדבר עם הצד השני ולנסות ולייצר איזשהו שיתוף פעולה. אגב, שיח כשלעצמו, שיח קונסטרוקטיבי, זו פעילות משתפת. כן, כן, לגמרי. האקט הבסיסי ביותר של שיתוף פעולה, זו תקשורת עניינית, אז אתה משתף פעולה ולא בכך שאתה מתקשר באופן יעיל עם הצד השני. אז כאמור זאת הדרך הטובה ביותר לנהל את הדברים, ומה שהטרגדיה היא שמכיוון שהעיניים שלנו מופנות החוצה, אז אנחנו חושבים שהשגת המטרות שלנו תהיה באמצעות הצד השני, או דברים לא קורים בגלל הצד השני, ומה שאנחנו רוצים לעשות כאן, אנחנו רוצים לייצר איזשהו פניית פרסה עצמית כזאת, שאדם יסתכל על האי שלו, לא ביחס למי שנמצא מולו, אלא ביחס לעצמו. זאת אומרת, אנחנו לוקחים את אותו אגו, רצון להשיג מטרות מסוימות, והולכים עם הנתיב הזה, אנחנו מרימים את המפרשים שלנו עם הרוח, אומרים, אתה, אין בעיה, את, מצוין. בוא נראה מה אתה באמת רוצים להשיג במצב הנתון, ובואו תדאגו להשיג את זה. אז לא זו בלבד שאנחנו מדברים על כך שצריך, אנחנו לא אומרים, סליחה, שצריך לרסן את האגו, להפך. בוא נעזור לכם להשיג את המטרות שלכם. פשוט תבדקו שאתם באמת פועלים בדרך שמקדמת אתכם, וכאמור ברוב רובם של המקרים, המסקנה האנוכית של אדם לעצמו, כדי להשיג את המטרות שלי, אני כנראה צריך לבחור בדרך אחרת. אז בהפוך על הפוך, ה-I ב-I win, כן. הופך להיות סוג של מרסן טבעי. כן, כן. מעניין, מעניין. אתה יכול לתת דוגמה לאיך אנחנו יכולים להשתמש באגו של הצד השני, בעצם לטובתנו במסע ומתן? אז אני אתן שתי דוגמאות. אחת, לא בטוח שהיא ככה דומיננטית בהקשר של אגו, אבל היא ככה עלתה לי בראש והיא עשויה להיות רלוונטית. באחת הסדנאות שהעברתי, זה הסדנה של שני מפגשים, ולמפגש השני הגיע אחד המשתתפים עם מבט מוזר בעיניים, אני כבר מכיר את המבט המוזר הזה, ואז הוא מספר לנו, תקשיב, יש לי בן 13, שמתקשה לקום בבוקר. וכל בוקר אצלנו יש מאומות, שזה פשוט נורא. וזה צובע לי את כל היום, לא רק לי, לכל הבית את היום באופן נוראי, ובעקבות המפגש הראשון של הסדנה, I win, ולפרק לאבנים קטנות וזה, אמרתי, אני מנהל שיחה עם הבן שלי, ואכן בערב, בבוקר הייתה הסדנה, אז בערב אותו יום דיברתי עם הילד, ונתתי, הוא אומר, כנראה, זה זמן רב, שלא להגיד מעולם, נתתי מקום לנקודת המבט שלו, ולאבנים הקטנות שלו, ולקושי שלו, ולצרכים שלו, וכששאלתי אותו ושיתפתי אותו כמובן בנקודת המבט שלי, ומה צריך לעשות, והפתרון שהילד הציע, הוא מסתכל על כולנו עם מבט מוזר, הוא אומר, אתה לא מאמינים, ילד אמר לי, כשאתה בא להעיר אותי בבוקר, אבא, שב על המיטה שלי כמה דקות, ותעיר אותי כשאתה מדבר איתי ככה. עכשיו, הוא מסתכל כאן ואומר, אם מישהו היה אומר לי לפני שבוע, שהבן שלי בן ה-13 יבקש שאני אעיר אותו בדרך הזו, הייתי אומר כאילו, בואו, ספיק. והוא סיפר, עשינו את זה מאז, זאת אומרת, 5 בקרים היו לנו, והכל עבד חלק, מעולם הבית שלנו לא היה רגוע, כמו שהוא היה בשבוע האחרון, אז היכולת לרתום את האנרגיה של אותם רצונות, אותה אנרגיה תכליתית של הדברים שאתה רוצה להשיג, בואו תנהל את זה בצורה כזאת, זה ייקח אותך לאן שאתה רוצה. כן. זה מקרה אחד שעלה לי, והמקרה השני, אני היום מייעץ לאיזשהו איש עסקים מסוים, שרוצה למכור את העסק שלו, אנחנו עושים עבודה מאחורי הקלעים, וזיהינו שהקונה,
מי שמתעניין ברכישת העסק שלו, הוא עדיין אגו מאוד מאוד דומיננטי. ואנשים אגו, מכיוון שאגו יוצר נוקשות, כיוון שאנחנו חייבים להצדיק את נקודת המבט שלנו, ויש פה איזו אחיזה מאוד נוקשה בנקודת המבט שלנו, אז אנחנו מספקים לו אינפורמציה, ללמה נקודת המבט שלו נכונה. אנחנו מזינים אותו באינפורמציה, ואנחנו עושים מניפולציות כאלה ואחרות, שיגרמו לו להבין למה הוא במקום הנכון של הרכישה, ולמה המחיר הוא הגבוה שמדובר, הוא המחיר הנכון. אז מהבחינה הזאת היא לא אחת, אנשים עם אגו, הם אנשים שקל מאוד לנהל איתם קונפליקטים. אני אוסיף איזושהי הסתייגות. תנאי לשינוי בכלל, ובטח בהקשר של קונפליקטים, זה יכולת רפלקסיבית. זאת אומרת, היכולת של אדם לשחרר את נקודת המבט שלו, ולהמיר אותה מאבן גדולה עמדה לאבן קטנה. אם מישהו אוחז באבן... היכולת שלי עצמי, נגיד, בתוך הקונפליקט, לעשות את זה. בדיוק, בדיוק. ואני לא אומר לך את זה בצורה מודעת, הרי כדי לחולל את התהליך, זה צריך תמיד להיות מתחת לרדאר התודעתי שלך. כן. זאת אומרת, זה לא שאני אגיד לך שמי שרון, את לא מחוברת, בוא נמצא הגדרה מדויקת יותר, זה מיד יעורר אנטי. כן. אני את הטרנספורמציה הזאת עושה כל הזמן עקב בצד אגודל איתך, מבלי שאני בעצם אומר לך מה שאני עושה. כמו שעיין ערך הסימולציה שעשינו. כן, כן, כן. שעשינו קודם. כן. אז היכולת לעשות את זה, זה אותה יכולת שאני מחזיר לך את הדברים שלה, ואת אומרת לי נכון, ואני שואל אותך שאלה פתוחה, ואת מגיבה אליה, ואני מציע לך איזשהו אבן קטנה, ואת אומרת לי נכון, זה איזשהו תהליך רפלקסיבי שיצרתי אצלך. כן, וככה כן. אני מוריד אותך לאט לאט, ומחולל את אותה הפרדה בין האנשים לבין הבעיה. רפלקציה היא תנאי הכרחי לשינוי. כי אם אני בא ואומר לך אמירה מסוימת, משקף לך דברים מסוימים, ואת כועסת או נפגעת, אז בשנייה הזאת נגמר השיח. נכון. אז אני מדבר על אנשים עם אגו שקל מאוד לנהל איתם את הדברים האלה, בתנאי שיש להם את היכולת הרפלקסיבית. כי אם אדם אוחז בנקודת מבטו ולא משנה מה. זהו, כן. כאילו, אני צודק ולא משנה מה, ואל תיתו, משפטים כאלה המון פעמים שנאמרים, לא צריך להתרגש מהם, אפשר לפרק אותם, בסדר, הם לאו דווקא מעידים על כך שבאמת יש שם היעדר של חוסר ביכולת רפלקסיבית, אבל אם מישהו באמת אוחז בנקודת מבטו ולא משנה מה, הוא לא ישחרר, אז זה סוף הדרך הגישורית, ומכיוון שאנחנו מדברים על iWin, אז זה לא סוף הדרך, יש דרכים אחרות, בדיוק. זה מזכיר לי בדיוק, זה מחזיר אותי רגע, הדוגמה שנתתי של התרגיל בקורס עם ה-90%, אז בעצם הייתי צריכה לשאול אותו, למה אתה רוצה 90%? בדיוק. מה כל כך חשוב לך ב-90% הזה? בוא תסביר לי מאיפה זה בא. זה בדיוק הנקודה. וזה כבר מתחיל להוביל אותנו לאיזשהו... בדיוק. ובמקום זה אני הייתי עסוקה ברגע, אם הוא אומר 90, כמה אני אגיד עכשיו? כי חייב להיות פה ווין ווין. אז בדוגמה שלך, א' נכון, הדרך להתחיל ולפרק את הצד השני לאותנו אבנים קטנות, זה באמת בין השאר לשאול שאלה פתוחה. בסדר? כשהמוטיבציה היא להיטיב עם עצמי, לאו דווקא עם הצד השני. כן. בסדר? כן. אז זה באמת להתחיל לחולל את התהליך הרפלקסיבי שדיברנו עליו. כן, זה מזכיר לי גם, דרך אגב, שכשעבדנו עם סינגפור, באחת החברות שעבדתי, אז ידענו מראש, הסינגפורים נורא, זאת אומרת, זה בתרבות שלהם, שהם חייבים לצאת נורא חזקים מול הספקים שלהם. ובמסע ומתן, אם הם לא הצליחו לקופף את הספק, אז מבחינתם זה כישלון, הם לא יכולים לחזור למנהלים שלהם עם משהו פחות מלקופף את הספק. אז היינו בונים מראש את ההצעות בצורה כזאת שיהיה להם המון איפה לקופף אותנו. וזה קצת כמו להשתמש באגו. בדיוק. מה שאתה אומר. ויכולת להכין את עצמך ברמה כזו, שתיתן לצד השני את מה שהוא צריך. כן. ובשנייה שנתת לו, אז הוא סוג של הופך לעיוור, ויכול שהשגת את כל מטרותייך, ואפילו מעבר לזה, כל עוד הוא קיבל את הצורך שלו בלקופף אותך, אז נגמר העניין. חשוב להוסיף בהקשר הזה, אין ערך המשא ומתן שתיארתי באותו קורס שעשית, שאחד הדברים שקולעים אותנו באותו פינג פונג, באותה מסכת של האשמות, קראנו לזה פרסונליזציה, כן. זה האוטומט האנושי הריאקטיבי. הלהחזיר. זאת אומרת, הוא אמר 90%, הוא דחף אותך במרכאות. אז אני אגיד 90% גם. בדיוק, כן. בדיוק. ושוב, אני שוב חוזר ל-iWin, ש-iWin עוזר לנו להיחלץ מזה. שנייה, למה 90%? זה משרת אותי בזה שאני אשים עמדה מולו. אם הוא צד כוחני, אז יכול להיות כמהלך טקטי, כן. ואני כל הזמן צריך לבדוק, אם אני לא יורה לעצמי ברגל, בכך שאני שם אל מול העמדה שלו, עמדת נגד. אז ה-iWin זה בעצם השדון הקטן הזה שצריך לעמוד לנו פה, וכל הזמן להזכיר לנו בעצם שאנחנו צריכים לנהל את הקונפליקט. בדיוק.
אנחנו צריכים רגע להסתכל מה טוב לנו, מה נכון לנו עכשיו לעשות, ולא לפעול על אוטומט מכל השיטות והדברים שככה עולים לנו אוטומטית, לתקוף חזרה, או להגיד חזרה, או להגיד לך מה אני חושבת עליך וכו'. לגמרי, זה easier said than done. ברור, לגמרי. ברור. ומי שיתחיל לתרגל את זה יזהה שיש איזשהו קול שמתחיל להתפתח, רגע שנייה, איווין אומר, זה לא נכון. ועדיין יש איזושהי גלגל תנופה כזה, שרוצה להתגלגל למקום הרגיל, זה האגו. חד משמעית אני יכולה להעיד על עצמי. שזה ממש התהליך שאתה מתאר. אני רואה איזה אימייל, ובא לי לענות, ואני יוצרת את זה מנושמת, ואומרת, רגע, בוא נחשוב מה נכון, חד משמעית. זהו, אז לאגו יש קיום, בדיוק במישור הזה של המאבק, וההתנגדות, והנפרדות, בסדר? ולכן, במקום הזה לדבר על ווין ווין, זה אין עם מי לדבר, כן. ולכן אנחנו מתחברים לאגו מהמקום של ה-I, והמאבק הפנימי הוא לקחת את עצמי לנתיב אחר, בדיוק, כן. זה ניהול הקונפליקט, שם הוא מתחיל, יש לו שתי תחנות, קודם כל עם עצמי ואחר כך השיח עם הצד השני, אז במקום הזה המאבק הוא להפנות את תשומת הלב שלי, אני מדבר על פנס, קחו את האנרגיה ותפנו אותה אל המטרות שלכם, כי אז יהיה קל יותר לנהל את הדברים לא ביחס לצד השני, שזה המגרש של האגו, אלא שלי עם עצמי. אבל ההפניית הפנס הפנימית הזאת, מטאפורית, כן, כן. היא דורשת אנרגיה. מאוד, ותרגול, ומשמעת. כן, מאוד. לגמרי. שמעתי באחד הסרטונים שלך, דרך אגב אני אגיד שיש לך סרטונים נהדרים, נהדרים בפייסבוק, באמת אני ממליצה, אני שקעתי בהם ככה שקיקה, המון טיפים חשובים על ניהול קונפליקטים. אז באחד מהם שמעתי שאתה מדבר על אנשי הלא ואנשי הכן בארגונים. זה כל כך נכון, אני פוגשת את זה המון. את אלה שתמיד תקועים בלא ולמה אי אפשר ולמה זה לא נכון, ואת אלה שכן מנסים יותר לקדם מתוך הסכמות. איך אתה מציע לדאוג לזה שהקונפליקטים האלה לא יהפכו לקיצוניים ורגשיים מדי בארגונים? טוב, אז קודם כל לא צריך להתרגש מרגשות. רגש הוא סימפטום של המצב התקוע, כמו שאמרנו, חום הוא הסימפטום של המחלה, אז לא צריך להתרגש מהרגשות. נתיב ה-I-Win יאפשר לנו באמת להתנהל בצורה רציונלית, גם אם יש שם רגש רציונלית דהיינו בהתאם למטרות שלי. בהקשר של אנשי הכן ואנשי הלא, אז באמת יש את האנשים האלה שלא משנה מה יגידו לא, יש, אם ניקח שנייה נעשה זום אאוט, אז יש ארגונים שבעלי תפקידים מסוימים, מהות התפקיד שלהם זה להגיד כן. אם אני איש מחירות, אז הרעיון זה לייצר זרימה בינינו, אני איש המחירות ואת הלקוח, אז כמעט כל מה שתבקשי כן, ובוא נמצא את הדרך ומשהו מאוד מקדם. והמצד השני, יהיו למשל אנשים של הפייננס, למשל, שתשובתי, שנייה לא. זה לא בתקציב, זה בסדר? עכשיו, זה לא במובן הפרסונלי של אנשים טובים או רעים, אלא נקודות מבט. מתוקף התפקיד, ככה הם רואים את תפקידם. בדיוק, מה שיוצר, כמו שאמרת נכון, יוצר קונפליקטים מובנים בארגונים. בסדר? בוא נגיד על זה איזושהי מילה. וניתן דוגמה. לפני כמה שנים מגיעים אליי שני אחים, הם בעלים ומנכ"לים משותפים של חברה, שאבא שלהם הקים, ומגיעים אמירות עמדתיות, אנחנו רוצים לפרק את החברה. מעניין. כן, אז ישבנו ופתחנו את ההליך, זה הליך גישור, פתחנו בזה שכל אחד מספר את נקודת מבטו, והייתה לי תחושה מהר מאוד שמשהו פה לא מסתדר, אז ביקשתי לשבת עם כל אחד מהם בנפרד, ושור enough, 3 דקות לתוך השיחה עם כל אחד מהם בנפרד, כל אחד מהם אומר לי, אני לא באמת רוצה לפרק את החברה. אז תשאלי ובצדק, אז מה הסיפור? אז במקרה המסוים הזה, כל אחד מהם היה נשוי לאישה, ששונאת את רעותה. אוי. כן. ו-20-30 שנות נישואים, הרעל הזה מחלחל, עד שהוא מגיע למצב שבו, טוב, כבר אי אפשר צריך לפרק את החברה. אז חזרנו ביחד לפגישה משותפת, כמובן ברשותם סיפרתי להם את התמונה המלאה, שכל אחד מהם סיפר לי בנפרד, ומפה ואילך עבדנו על בסיס 3 הנחות. אחת, הם לא רוצים לפרק את החברה, הם אמרו. זו חברה מרוויחה, יש פה את המורשת של אבא שלהם, הם לא רוצים לפרק את החברה. זאת הייתה הנחה ראשונה. הנחה שנייה, אנשים שלהם לא תסתדרנה ביניהם. לא יקרה. מדובר בשתי פולניות רעות, שמן ומים, לא מתערבב. והאפשרות בהנחה השלישית הייתה שאף אחד מהם לא יתגרש. עכשיו, תחת 3 ההנחות הללו, יש לנו גרעין של קונפליקט,
שלא ניתן לפתור אותו, צריך לנהל אותו. ועכשיו אנחנו נמצאים באופק לא של conflict resolution, לא של יישוב קונפליקטים, אלא באופק של conflict management, ניהול קונפליקטים. אם אנחנו חוזרים לאנשי הכן ואנשי הלובי, לא, רגע, אז מה זה אומר? זה אומר שאם היינו בגישור, למשל, בגישה הזכוכה, בעניין ערך גשרת, שאנחנו צריכים ללכת שלובי זרוע אל השמש השוקעת בפתרון קוסמי, סביר להניח שזה לא היה קורה, כי לא יהיה פה פתרון כזה של שלום עולמי, אולי מלחמה קר או שלום קר, אבל לא היא מלחמה, לוחמה בעניין הזה, ולכן הפתרון שגובש הביא בחשבון את קיומו של הקונפליקט. זאת אומרת, חלוקה ברורה של סמכויות, והרחבת הדירקטוריון, והבנה שצריך להכניס יועץ ארגוני, שיש פה מערכת שתצבור לחצים, וצריך להכניס מישהו שמדי פעם. כלומר, מתוך הבנה שבאופק, מתוך הבנה שזה מה שיש. בעיה שתישאר. בדיוק, בדיוק. עכשיו, בהקבלה, בין דליברי בארגונים לבין פונקציית הסיילס, למשל, יש קונפליקט מובנה. חד משמעית. לא זו בלבד שלא ניתן לפתור את הקונפליקט הזה, אסור לפתור אותו. כי אנחנו רוצים שהארגון יהיה כמה שיותר מוכוון מחירות מצד אחד, וכמה שיותר להציע ללקוחות, מצד שני, כמה שיותר מקצועי ומהצד השני. אז יש פה קונפליקט מובנה, שצריך להכיר בקיומו, ואני זוכר שהעברתי איזושהי סדנה מסוימת לאנשי דליברי, שהם אלה שבדרך כלל מקבלים מהסיילס את הבריף, ועכשיו טוב, אנשי הסיילס ממשיכים לדרכם, אנשי הדליברי תקועים עכשיו, לך תצא מזה. וזו הייתה מסקנה מאוד, מאוד משמעותית עבורם של חלק ממאפייני התפקיד שלי, זה הבנה שאני נמצא בקונפליקט מובנה עם אנשי הסיילס, זה לא, אוי שזה אנשים אכזריים ולא בסדר, אלא לרכוש את המיומנויות, לנהל את הקונפליקט הזה, מתוך הבנה שכל עוד הוא קיים, נכון. זה אומר שהארגון בסדר. זה אומר שהדברים עובדים, שאנחנו מוכווני מחירות מצד אחד, ועדיין צריכים לדאוג שהדברים ידולברו בצורה הטובה ביותר. זאת אומרת, אנחנו צריכים להכיר בזה, שבעצם לכל אחד מאיתנו, יש פה ממש אינטרסים שונים. זה לא רק עמדות, יש לנו אינטרסים שונים. בדיוק, בדיוק. ועדיין אנחנו צריכים בסוף למצוא משהו שישרת את הארגון בצורה הכי טובה, ומהזווית הזאת, אם נסתכל על זה, יהיה לנו יותר קל בעצם להתנהל. בדיוק, וזה באמת אומר שהנהלת אותו ארגון צריכה, או כל ארגון, צריכה לזהות את הדברים האלה, ולעשות פעולות, באמת שהקונפליקט הזה ינוהל ולא יצא משליטה. כן, וזה חוזר המון המון לעניין שלא לראות את האדם שמולך כהבעיה. אני באתי מדליברי המון שנים, ואני זוכרת המון אנשי סיילס שראו אותי כהבעיה שלהם למכור, ודרך אגב ההפך, המון אנשי סיילס שאני ראיתי שהם הבעיה של הארגון, בגללם נכשלים פרויקטים בארגון. אז זה ממש ממש חוזר לעניין הזה של מה שאתה אומר, להבין רגע את התמונה אז אני אתן עוד דוגמה בעניין הזה, והליכים, הליכי גישור, הם הליכים שמטפלים בקונפליקטים פרסונליים. זאת אומרת, 2-3 אנשים שלא מסתדרים, ואז עושים פה תהליך. כשאנחנו מדברים על קונפליקט מערכתי בארגון, זאת אומרת שמקיף או מספר רב של אנשים, או כמה מחלקות, אז אנחנו צריכים לעשות תהליך גישור שהוא רחב יותר, אנחנו קוראים לזה בניית הסכמות, או קונסנזוס בילדינג, שבה יושבת פה נגיד שזה צורך הדליברי והסיילס, אז לא מספיק לשים את ראש הסיילס וראש הדליברי, כי ברגע שהם יצאו מהחדר, לא חולנו מספיק, שינוי מספיק גדול, כדי שהם ייקחו אותו החוצה. אז צריך קבוצה מהסיילס וקבוצה מהדליברי בתוך החדר, כדי שכשהם יצאו החוצה, אז זה יהיה ככה קבוצה של זרדים שתדליק במרכאות מטאפורית את האש גם בחוץ. אז איזושהי חברה אחרת ששוב היה שתי פונקציות שירות, לא ניכנס לפרטים, שבכל פעם שהלקוח פתח קריאה, היו מתחילים להתקוטט ביניהם. מי צריך לטפל? מי מוציא את הבן אדם, ועל חשבון מי משלם, אז יש ארגונים גלובליים, כמו שאת ודאי יודעת, שאתה לא יכול פשוט לשלוח בן אדם, זה צריך להיות משוייך לפרויקט מסוים, ואז מישהו בתוך הארגון במרכאות משלם את כספו, אז הם היו מתקוטטים על מי ישלח, והלקוח היה נפגע. כמו הלקוח, לא מעניין אותו אם שתי הפונקציות הארגוניות האלה לא סגורות ביניהם, וביכולת לעשות את אותו זום אאוט, ולדבר אבנים קטנות, ואז לעשות סיעור מוחות, בדרך כלל הפתרונות הם מאוד אינטואיטיביים, והפתרון שהם אמרו, שנייה, בוא נשים קופה של כסף, שוב, כסף רעיוני של שעות, שבשנייה שלקוח פותח קריאה, יש לנו... זה בא משם. בדיוק. אחר כך נריב מי ממלא את הבנק שעות הזה. או חצי אפילו בבנק שעות. כל פתרון שימצאו, זה נתן מענה לכך שאת הלקוח כרגע שזקוק לשירות, הוא לא צריך עכשיו, לא מעניין אותו שאני והצד השני לא מסתדרים, אלא יש מיד בנק שעות שאפשר להוציא בן אדם, ואחר כך באופליין, בבק אופיס, אנחנו נריב
על מי צריך למלא את השעות האלה. אז בדרך כלל שאתה עושה את התהליכים האלה, הפתרונות מאוד אינטואיטיביים, כי באמת בני אדם צריכים לא אחת עזרה לדלג מעל האוטומט של הצד השני הוא השם. נכון, נכון. זה ללא ספק. ואני חושבת שמה שאתה אומר זה מאוד מעניין, כי עבדתי המון שנים בתחומים האלה, ואני לא זוכרת באמת שעשינו כזאת סדנה או משהו כזה. אני היום הייתי ממליצה, בכל כך הרבה ארגונים כאלה יש קונפליקטים מובנים, כמו שאתה אומר, והם קונפליקטים מובנים, אבל הם המון פעמים מדרדרים למקומות לא טובים, שכבר פוגעים בלקוח, פוגעים בחברה, וזה הזמן כנראה באמת להסתכל רגע איך עושים סוג של גישור כזה. טוב, אסף, אז אנחנו מסכמים את הפרק. איך נעשה את זה? וואו. אז אני אתחיל ואני אעביר אליך, ואני אגיד שבאמת, אני חושבת שמה שאני מאוד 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 אוהבת בפרק הזה, שאנחנו מסתכלים על נושא שכבר הסתכלתי עליו, לא מעט פעמים מזוויות מסוימות, אנחנו מסתכלים עליו בפרק הזה מזווית אחרת לגמרי, שאותי אישית היא קצת מפתיעה, ואני מרגישה שהיא נותנת לי כלים חדשים. ואני לוקחת מפה גם את העניין של ה-I win, שאני חושבת שישאר איתי עוד כנראה הרבה זמן, אני מרגישה שאני עוד צריכה לחשוב על זה ולאבד את זה, אבל אני חושבת שזה איזשהו כלי שיכול באמת להיות טריגר מצוין, להזכיר לנו לנהל את עצמנו, כמו שאמרת, בזמן הקונפליקט, ומפה ללכת למקום יותר נכון. והציטוט שלי הפעם הוא של דאג קוננט, CEO של קמפל סופ, בראיון שלו שהתפרסם בהרווארד ביזנס ריוויו, והוא אומר, You can't talk your way out of something you behaved your way into. You have to behave your way out of it. שזה לגמרי מתחבר עם העניין של איך שאנחנו מתנהגים בסוף, זה איך שהקונפליקט הזה מתנהל. אז המון תודה, ואני מעבירה אליך לסיכום. אז אני אתן את הציטוט שלי, שאומר שלהיות נגד, זו הדרך הגרועה ביותר להיות בעד, שהיא בדרך כלל הדרך הטובה ביותר להיות נגד. ואני אסביר. היה נערך הקונפליקט בינינו מקודם על התקציב, ומישהו בא ואומר אמירה מסוימת, וזה מקווץ אותנו, וכאן לפי האישיות שלנו, או שאנחנו ניסוג, או שאנחנו נתקוף, אז לא אחת בגלל התגובה המקווצת הזאת, הפרסונלית קראנו לה, להפנות את האצבע אל הצד השני כאל מקור הבעיה, אנחנו רק מתקפים את נקודת המבט שלו. ואז באופן טרגי, בהפוך על הפוך, מה שאנחנו לא רוצים שיקרה, לא אחת קורה, ועוד בייסורים ובעלויות, והתפיסה של איווין אומרת, שנייה, מה אני רוצה להשיג, ובניהול אחר של ההתנהלות שלי בראש ובראשונה, ואחר כך השיח בינינו, אני יכול להסיט את הדברים, אני יכול להטות את הדברים, כך שכל מה שאני רוצה, אותם אבנים קטנות, כן בסופו של דבר יקבלו מענה. אז הרעיון הוא לנהל את הקיבוץ, את אותו חלק פרסונלי, ואז נפתח לנו פתח בעזרתו של איווין, ואז נפתח לנו פתח להתנהלות מדויקת יותר, לשיח מקדם יותר, ששואב רעיונות מהגישור, ועדיין יש מצבים, כמו שאמרנו, שגישור כבוד המקום המונח, לא זאת תהיה דרך הפעולה הנכונה מבחינתי. מאוד מאוד מתחברת, להגיד כן בעצם, כדי להגיד לא, ולא ההפך. זה נורא מזכיר לי שעבדנו עם האמריקאים הרבה שנים, אז הם העירו לנו פעם שכישראלים אנחנו תמיד מתחילים משפט בלא. לא, אבל כן רציתי להגיד לך, אבל למה הלא בהתחלה? בדיוק זה. תוריד את הלא. אז שוב, המון תודה, אסף. בשמחה, תודה לך. נהניתי מאוד והחכמתי מאוד, ואני באמת ממליצה לכם מאזינים ללכת ולבדוק את הסרטונים של אסף שני בפייסבוק. המון תודה על ההאזנה, ונתראה בפעם הבאה.